לקחה ימינה, לירון אפילו לא יכול לשבת לשתות את הקפה כמו בן אדם. בואו נראה מה יש לנו פה. יש משקל. קרפיונה. או. יעקב, בוא. יעקב שלנו, שנייה אני מצלם יעקב. שנייה רגע אבאלה. וואלה, יש לך מילה של גבר. נלחם, אה? הופה! קרפיונה! תביא אותו. איזה יופי. איזה בוקר טוב, תיזהר. או, אלים. או! בוקר טוב. קילו וקצת, אנחנו מחכים לגדולים. יש. וואי. יש. או, משה חזק. נותן פייט, פייט. וואי. וואי, הוא סיבך לי את החוט! יו! סיבך לי את החוט! בוא רגע! בוקר טוב. הוא כרגע שוחה איתי. אוהו, איזה כוח יש לו. לוקח שמאלה.
מה זה חזק? וואו וואו, דופק דופק. תראה תראה איך הוא לוקח את הרולר. לא זה שלי, שלי פה. בוא רגע תוציא אותו. או, זה כבר חתיכה. יש! זה כבר מתחיל להיות מכובד, חוזר להמשיך לחיות. יש! חזק? איזה ריצה! חברים, חבל שזה לא תועד. ריצה של רולר מ-0 ל-100 בשנייה. איזה יופי. לוקח ימינה. זה כבר משקל. יכול להיות שהוא ייתן לך את הנגיחה לקראת הסוף. אולי הוא התעייף. איפה? איפה הוא? אני רואה את החוטה, אני לא רואה אותו. לא, יפה. חבל להכניס אותו לרשת. תוציא אותו. בוא. רגע, רגע. הוא ישתחרר. יאללה. הרווחת. יש. אני אגיד לך פעם בוקר טוב. קרפיון זה קרפיון, גם קילו, גם 2 קילו אנחנו לוקחים, כמובן ומשחררים. או, נכון משקל, אה? איזה יופי, איזה בוקר טוב חברים. הוא לוקח שמאלה. מגיע נקודה שמוצאת מיל אחר. כן, הם מתעייפים ואז הוא שוחה איתך. לילה לא קל עברנו, רוחות בלי הפסקה של 25 קמ"ש. ישנו בערך שעה, אפשר להגיד לא ישנו, ניכרנו. ניכורים של שעה. אבל זה שווה כל דקה שהיינו ערים. אקשן ללא הפסקה. לא, מה זה זה? כן? מה זה ה... כן. אתה בטוח שאתה תלך אחורה. אני אוריד לך אותו. תביא לי. בוא אליי. תבוא אליי. אליי, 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 תוריד את החכה. רגע. אוי, איך הוא מושך, תמשוך.
איך הוא משך אותי. בוא נלך לקבל את פניו. לך אחורה, נוציא אותו יפה. אבל קרפיון זה קרפיון. איזה חמוד. איזה חמוד. יש. יש. או שזה גם בורי, אחי. אי אפשר לדעת לעולם. לעולם לא נדע מה עכשיו יש במים. אבל מה שבטוח שיש דג. איזה יופי, איזה כיף. אתה פייט? אבל יש דג. שמנו לב, ההתנהגות של הבורי. לקראת הסוף הוא לוקח או ימינה או שמאלה. ממש חותך במהירות, ואז אנחנו יודעים שזה בורי. נותן פייט? אולי בורי שלישי. אלוהים יודע. יאללה לירון, איזה בוקר, איזה בוקר. איזה בוקר כיף. יש. השתנה מזג האוויר, חברים. עד עכשיו הייתה רוח מזרחית, עכשיו נהיה רוח צפונית חזקה. בואו נראה מה יהיה איתנו. נעדכן בהמשך, כמובן. הנה הוא מגיע. הוא לא לוקח ימינה ושמאלה, אז זה קרפיון. כבר הניסיון עושה את שלו. זה קרפיון, אלא אם זה הפתעה, סמנון. אבל לפי דעתי זה קרפיון. תן פייט, אה? תיזהר, תיזהר. הלוואי בורי, הלוואי, הלוואי, הלוואי. תביא אותו אליך. יואו, זה חזק, הוא מתנגד טוב. מה זה, אתה רואה אותו? קרפיון. אולי זה בורי? כן, כן, תביא אותו. וואי, הוא לוקח לך ימינה על החוט. לגעת בחוט? אני לא רואה כלום. בורי! לא, קרפיון. לא, לא, רגע. לא צריך את הרשת. יש משקל? יש? יופי. מה אתה אומר, קרפי או בור? קרפי? הם באים אליך. חברים, מתקפת קרפיונים, שבוע שני ברציפות, בן פורת יוסף. נותן מלחמה? מרגיש משקל, אבל לא נלחם. לא נלחמה? אני חושב שהקורונה משפיעה גם על הקרפיונים, צריך לחסן אותם. מה אתה אומר? שפעת הדגים. שפעת הדגים, חברים, יש פה איזה משהו חדש, שפעת הדגים, הדגים לא נלחמים. באים אלינו. אתה יודע למה הם באים אלינו והם לא נלחמים? כי הם יודעים שאנחנו הולכים לשחרר אותם. יש! אנחנו משחררים את כולם.
יאללה, תביא לי אותו. הוא הולך ימינה, זה מפתיע. לא, בסדר? הנה הוא. הנה עוד צדף. איך את אוהב צדפות. איך את אוהב את זה. יאללה, יאללה. או, מתחיל... או, נותן פייט? פאקים זה טוב. יופי, לירון. השעה 11:15, אנחנו הדלקנו מנגל, תוך כדי מקבלים צלצול בחכה. בוא נראה מה יש לנו פה. תביא לי אותו. כל הכבוד, לירון, כל הכבוד. הוא לוקח לך ימינה שלא יסתבך לך בחוט. הוא מסתבך לך בחוט, אבאלה. קרפיון, ראיתי, קרפיון. יש! יואו! תראה את זה, לוקח רולר! אחי, זה בורי! כבד! לוקח שמאלה. לוקח שמאלה, שמאלה. תראו, לוקח שמאלה. לא, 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 לא. וואי, איך הוא דופק. כן! כן! יש לך מזל, אבל מזל שאני אוהב קרפיונים. יש! קח את הסירה. יואו, זה חזק הוא. יואו! אחי, מפלצת. יואו. אחי, מפלצת. כן. אחי, זה מפלצת. יואו, איזה כוח יש לו. הוא לוקח שמאלה, שים לב. וואי, וואי, וואי. איזה משקל. מה זה? לירון, תראה. יש לי גם קשר פה. יואו! איך הוא נלחם, אחי? לא! יואו! תראה, תראה, הוא לוקח את הרולר. מה זה זה? קרפיון גדול. יש! וואי, וואי, איזה מפלץ. כתום, יואו, יואו. זה 3 קילו, אח שלי. יואו! יואו, איך הוא לוקח את החכה?
יש! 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 2.5 קילו של שרירים. איזה פייט, איזה כיף. יש, יש, יש! יש! תרוץ! תרוץ עוד! תרוץ עוד! תרוץ! תן לו! יש! כן? אולי זה בורי, אבא. אנחנו רוצים עוד בורי. אוהו, איזה כיפוף. נותן פייט? כן? זה 2.5 קילו. כמו שלי מכל. איזה תענוג, איזה ריצה. איזה תענוג. כן? כן, תראה, תראה. יו, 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 זה כמו שעה שלי, בדיוק, אותו דבר. לא תדעו להיכנס, יופי. על אותו פייט כמו אצלי. אבל אתה מרגיש לו? אם אתה מרגיש לו, זה טוב. חברים, איזה מתקפת קרפיונים היום. אני ולירון, פשוט, נהנים מכל רגע שאנחנו בכנרת. אין על הכנרת, ואיך אמרתי, אין על סרגוסים, על איימא אייסן זהב. איך הוא מתאמץ לראות, איך הוא מתאמץ, איך הוא מתאמץ. הוא נלחם. נלחם זה טוב. אולי זה סמנון אז. אולי? סמנון בדרך כלל נלחם. אני מקווה מאוד שזה לא סמנוני. אולי בורי. וואלה, תפתיע אותי. קרפיונה. קרפיונה? אתה רואה אותו? הוא מרגיש לי כמו קרפיונה. אם אמרת, אני לא מתווכח. חברים פה... תכף תיכנס, דודו. מה? תכף תיכנס. ניכנס, תיכנס. יאללה, נכנסים. אני נכנס. אני לא רואה כלום בינתיים. תביא אותו. או, הוא יורד למטה. אחי, קרפיון יפה. קרפיון לא רציני. אבל עושה פייט, נותן פייט, איזה יופי, איזה יופי. 1.5 קילו, 2 אולי, רגע. בוקר טוב, בוקר טוב, חמוד. איפה אתה בורח? איפה אתה בורח? איזה יפה אתה, אתה חוזר למים. יש. יש.